ועכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום לאחד הזמרים, אם לא אני יודעת שזה משעשע אתכם, אבל כן, קוראים לו עידן עמדי עם סינגל נוסף מתוך האלבום. עידן עמדי, מה שלומך, מותק? בסדר גמור, ברוך השם, מה שלומך? התגעגעתי אליך, תמיד אני מתגעגעת אליך. גם אני אלייך, תודה על הפרגונים. כן, אנחנו מתחבקים כל הזמן, אתה זוכר. אנשים לא יודעים, אל תעשי להם. לא, אנחנו נגיד להם, מה זאת אומרת לא יודעים, אנחנו גם כדי לעדכן אותם מה קורה ביני לבינך, מה זאת אומרת, עידן? כיף לבוא לדרום, אין ספק. אז תגיד לי, עידן עמדי זה האלבום, נכון? נכון. מתי הוא יוצא אגב? הוא יצא לפני חודש וחצי, חודשיים בערך, וככה המחירות ברוך השם מתקדמות יפה. נכון, בעצם יצא עם הספיישל כשהיית כאן בערך, פחות או יותר. נכון, יצא ממש אחרי אלייך, שבועיים אחרי אלייך. כן. וזהו, אלייך ככה צעד לו מספר שבועות ככה במצעדים וזה, ועכשיו באמת התפנינו לסינגל הבא לישראל, וזהו. תגיד, זה השיר השני, הרצועה השנייה באלבום, מה אני בעצם מנסה להגיד? כמה רצועות יש באלבום הזה? יש 11. זאת אומרת שאתה צריך להיות כאן עוד לפחות 9 פעמים, משהו כזה. אני סופרת, חמוד, אני סופרת. אוקיי? אנחנו מאמינים שזה יהיה כנראה הסינגל הזה, ואולי עוד אחד אחריו, אבל בכיף, כאילו, כל עוד שיהיה ביקוש ואנשים ירצו, אנחנו נמשיך. עידן, אני מבחינתי, אתה יכול לבוא לגור כאן, כמו קנגורו בתוך הכיס שלי, אתה מוכן לבוא לגור. עידן עמדי, אני לא יודעת, אני רוצה לשאול אותך שאלה, איך זה קרה? איך כל המג'יק הזה? עזוב, כוכב נולד, אנחנו יודעים, זה, אבל יש משהו בעידן עמדי שאנשים, אני לא שמעתי על בן אדם אחד ברחוב, יש לך קונסנזוס מלא שאתה הגבר בעולם. איך זה קרה הדבר הזה? איך כל האהבה הזו? הלוואי שזה היה ככה, אם זה היה ככה, זה ככה, עידן, זה ככה. אני שמח. את האמת אני לא יודע, אני חושב שרק נשאר לי באמת להגיד תודה רבה לכל האנשים ככה שבאמת מחממים את הלב. אנחנו מקבלים באמת עשרות מיילים ביום עם מילים חמות ואהבה, ובאמת אני חושב שרק נשאר לי להגיד תודה, והלוואי והייתי יודע, אני ככה כל הזמן אומר בסוף ההופעה שלי שאני מודה לקהל, אני קצת מג'נון, אני לא יודע מה אתם כל כך אוהבים, אבל תודה רבה לכם בכל מקרה שהגעתם. אז אני אענה לך, כי יש את שיווק מהראשונה במעלה, סתם, גם צנועה. אני אענה לך מה זה, הפשטות שלך, אתה כל כך פשוט, אתה כל כך לא מורכב, אתה כל כך נטול מניירות, כל כך אמיתי. מי ששומע את עידן, כמו שהוא נשמע עכשיו, ככה הוא נראה, ככה הוא מתנהג, ובא לי לשלוח עליך חיבוק ענק לפנים עכשיו, ככה בא לי. חזרה אליי. מלך עולם. תגיד עידן, לפני שאני אשאל אותך איפה אתה מופיע בימים האלו, אני אשאל אותך מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול. מה אני רוצה להיות שאני אהיה גדול? אני חושב שדי הגשמתי כאילו פחות או יותר את מה שרציתי, אבל את יודעת, יש את החלומות האמיתיים של החיים, שזה משפחה וילדים בעזרת השם, וזה בית גדול בירושלים. יש זוגיות עידן? יש זוגיות כבר די ארוכה. כמה זמן? פחות או יותר 5 שנים, משהו כזה. וואו, אז זה עוד לפני כאילו כוכב. כן, זה היה לפני כוכב, ככה ממש... אבל היה אחרי זה, הייתה פרידה, לא? שאני טועה. כן, לפני כוכב נולד, פחות או יותר שהייתי עוד בצבא, היה כזה פרידה לשנה. וזהו. רגע, אז אני לא יכולה לשדך אותך לכל החברות שלי? אני נאלץ לסרב, ככה. אז תשמע מה נעשה, אני אחליף מילה עם החברה, איך קוראים לה? איך קוראים לה? ברונו מרים, היא כרגע לא פה, אבל אנחנו... קודם כל, אם היא לא פה אז זה מצוין, אז אני כן יכולה לשדך אותך. נעשה איזה שידור פעם שככה היא תוכל להחליף איתך כמה מילים. סגור, ואז אני אשאל אותה, ואם היא תגיד אוקיי, אז אנחנו נזרום, טוב? סגור, אין בעיה. איפה אתה מופיע בימים אלו לפני שנשמע את ישראל? האמת זה ככה די בכל מקום, טפו טפו, ובקרוב, יום חמישי הקרוב יש רחובות, שבוע הבא יש לנו גם קריית גת וגם גדרה, שבוע אחרי זה יש לנו גם אבן יהודה וגם ירוחם, ואנחנו מגיעים, בכלל מסתובבים הרבה. תיכנסו לעמוד הרשמי בפייסבוק, כל ההופעות מסודרות, שעות, תאריכים, ונשמח לראות את כולכם. עידנוש. את מביכה אותי, את כל כך מחמיאה, וזה באמת, תודה רבה על הכל. ניתן כבוד לשיר עידן, אני אוהבת אותך המון, גם המאזינים שלנו מתים עליך, תודה. ביי. ישראל, רצועה מספר 2 באלבום של עידן עמדי, לכו תקנו את הדיסק המקורי, מגיע לו.